האורחים שהזמנתם לאירוע העסקי החשוב שלכם מגיעים מרחבי הארץ והעולם. רק מרכז כנסים במיקום אידיאלי במרכז הארץ, עם שפע של חנייה, יאפשר לאורחים שלכם להגיע מהר יותר, יחסוך להם את פקקי התנועה של מרכזי הערים, ויעודד יותר אורחים להשתתף בכנס שלכם. מתחם אירועים בעל מבנה מרשים במיוחד, משדר את הפאר והיוקרה שחשוב לכם להעניק לאירוע. ברוכים הבאים לאבניו, מרכז האירועים והקונגרסים המוביל בישראל לאירוח בכירים, לקוחות ועובדים באירועי בוקר וערב בכל היקף וסגנון. האורחים הבכירים, הלקוחות הנבחרים והעובדים היקרים שלכם, כולם ידעו שבחרתם את הטוב ביותר עבורם. באבניו אתם תמיד נהנים מכל היתרונות תחת קורת גג אחת. צוות המנהלים שלנו בעל ניסיון עשיר בעולם האירועים והאירוח ומיומן להעניק לכם מענה מקצועי לכל אתגר. באולם אבניו הול המפואר תוכלו לארח החל מ-300 איש באירועי בוקר ועד 2,000 מוזמנים באירועי ערב יוקרתיים. באולם אבניו אל החדש תוכלו לארח אירועי בוטיק של החל מ-100 איש ועד 800 מוזמנים. מעצבי הבית של אבניו בחברת מטרו עיצובים ימריאו איתכם על כנפי הדמיון ויפארו עבורכם כל אירוע בכל סגנון שתבחרו. כאן תמצאו מבחר עשיר של אביזרי ציוד משלימים מבלי להתרוצץ. השף המדופלם אבי שטייניץ יעניק לכם ייעוץ קולינרי אישי, וצוות המטבח העצמאי בראשותו יבשלו עבורכם מטעמי גורמה, שיעניקו לכם ולאורחים שלכם חוויה גסטרונומית מענגת, שלא תוכלו להפסיק לדבר עליה. המומחים של חברת סימול מחכים לכם עם פתרונות מולטימדיה מתקדמים, המאפשרים להמחיש כל קונספט, מסר ותוכן שיווקי באופן המקצועי והחדשני ביותר, ומעניקים חוויה ויזואלית סוחפת. מדי שנה, מאות אנשי עסקים בכירים בעלי שם בארץ ובעולם מעדיפים להזמין את האורחים שלהם לאבניו. אבניו, הבחירה של עולם העסקים.